שלומך? רציתי רק להגיד שאני רגילה שזורקים עליי פרחים בהופעות, בדרך כלל עם העציצים, אבל... מה שלומך? יופי, היה חורף קצר הפעם, אה? את יודעת, פעם קודמת שהיית פה, אז שאלת אותי מה המזל שלי, את זוכרת? אחרי זה מישהו אמר לי, למה לא שאלת אותה מה המזל שלה? אה, אני לא חושבת שצריך להגיד רואים איזה מזל אני, לא? לא רואים? אתם לא מכירים את אלה שום רואים על כל אחד שהוא מה המזל ש... אז איך אומרים, קשת או קשת? קשת. אז אני קשת. זה מזל טוב או רע? זה מזל על הכיפק. זאת אומרת, קודם כל אני, אני לא האמנתי באסטרולוגיה עד שראיתי בספר המעמיק מזלות, שמזל קשת זה אנשים גבוהי קומה ויפי מראה, ככה שזה מדעי העניין. באמת, וודי אלן שם, דובי גל, כל זה מדעי. אין ספק. ואני רוצה באמת לנצל את הבמה הזו, ותיזהרו מאסטרולוגיה, רבותיי, אני אומרת לכם, יש דברים אשכרה מסוכנים. אני, המזל שלי קשת, אני קוראת לפני שבועיים, כתוב, השבוע תסבלו מבדידות עמוקה. אני קוראת שאר המזלות, כתוב, השבוע להתרחק מבני מזל קשת. נו, מה הפלא שאנחנו בודדים כל השבוע? שהיה כתוב לי פעם, השבוע מומלצת נסיעה עם בני מזל סרטן, לא לדחות. אני קוראת מזל סרטן, כתוב, השבוע תמותו בתאונת דרכים. שזה ממש מסוכן. תשמעי, אני שכחתי שבכלל, אני אתן לך עוד פרח, כי אני ראיתי, פתחתי עיתון, תשמעי, למה עוד פרח? לא, את בטח יודעת. מה? היה, נדמה לי, באת, או באישה, באת. עולם הטיפשה. לא, היה באת. היה באת, רשימת 50 הרווקות הנחשקות ביותר במדינת ישראל. לא, וואלה. ובמקום התשיעי. לא מאמין. כן. לא יכול להיות. חיי. זה בטח אלה שעשו את הקד אוכלוסין, עשו גם את הסקר. לא הגיוני, הוא לא קשור. אני אומר, רשימת הרווקות הנחשקות במדינת ישראל. אז איך אתה מסביר את זה שאני מנויה בכרטיס חופשי חודשי באירוס? באמת, יש לי קטע עם אירוס, אני המון הולכת לחנות הזאת סתם. אבל יש באמת קטע ששמתי לב בחנויות סקס, אתה נכנס לשם, זה כאילו היא מוכרת לך נעליים כזה. איזה מידה צריכה? היא אומרת לי, זה אני לקחתי לעצמי, זה משהו יוצא מן הכלל. אני פשוט לוקחת את זה ואני גומרת על זה תהלל. הייתי, נורא רציתי לקנות אזיקים, אבל כל עוד אין לי פרטנר, אני צריכה את הידיים פנויות, האמת. נורא גס היה, נו. כן, יצא פתאום איזה קטע. ככה יצא לי גס, נו. האמת, יותר טוב היום שמה, כי עכשיו אמרו שגלולות נגד הריון זה נורא מסוכן. גלולות נגד הריון זה מסוכן? כן, זה עושה קרישי דם. היה היום שבוע בית. מה אתה מדבר? אז מה עושה קריש של גלולות? נהיה לו אנשים בדם. טוב, לא חשוב. אני חייבת להגיד שלי יש קטע עם גלולות שלי היה מאוד קשה. כל העניין הזה לקחת גלולות, פחדתי פחד מוות מהרגע הזה שאני אבוא לאמא שלי ואגיד, אמא, אני רוצה גלולות, נורא נורא. וזה היה לי ממש טראומה, ופחדתי, והסתבכתי עם העניין. וכל החברות שאמרו לי, אורנה, חליק, נו, כולנו לוקחות גלולות, כולנו עושות את זה, לכי תעשי. ועזרתי אומץ יום אחד, ובאתי לאמא שלי ואמרתי, אמא, אני רוצה גרזן. כאילו בטון פוחד, אמא. בפאניקה, ממש הייתי פתוחה שתעיף לי סתירה. ואתה לא תאמין, היא פשוט הגיבה בכזאת פתיחות. היא הלכה לאבא שלי אפילו, והיא שיתפה אותו בעניין הזה. ושניהם פשוט הגיבו בכזאת פתיחות. איך אתם כל כך נאורים? אבא שלי אמר לי, תראי, מתוקה, את כבר בת 28, זה... האמת... גיל לא חשוב. נשותה לאברי, לקובי או לזה, אבי? לאביגייל. האמת שגיל לא חשוב, אני ראיתי, אתמול היה בעיתון שגבר בן 80 ברח עם בחורה בת 17. אמרתי, גיל, זה לא משנה. גבר בן 80 עם אישה ילדה בת 17. לי זה מזכיר בדיחה מדהימה על גבר בן 80 שהתחתן עם ילדה בת 50. בקיצור, הם נוסעים לירח דבש, פה לשם מגיע קטע של הלילה והכל, באמצע האקט, הוא אומר לה, סרוקה, סרוקה זה בפנים, היא אומרת לו, לא, אומר לה, אוי ואווי, זה גם לא בחוץ. נשמע כמו חידה חמיצר, זה בפנים, זה גם לא בחוץ. אני הגעתי למסקנה שחידות של חמיצר זה שירים לא מולחנים של שלמה ארצי. כי
כאילו יש לו קטע, רואה תמצית ילדים צועדים לעבר הווילון ששתק בבוכייה. משהו... יש גם פתרון בטח גם לחידה. תגידי, קודם איתם הזכרנו את תוכניות עולות ותוכניות יורדות. את השתתפת, ראיתי אותך, עשית לימור באקשן בחינוכית. אחרי שתי תוכניות זה ירד וזהו, נעלם. זו עונה שנייה, ואחרי שתי תוכניות זה ירד. שאני חושבת שבאמת יש קטע עכשיו של עושים תוכניות בשביל לא לשדר, אלא בשביל שיהיה למה להתגעגע, משהו כזה. זאת אומרת... שנוסטלגיה. שנוסטלגיה, לא משדרים. עובדים על זה, ואז אנחנו מתגעגעים. אני המון פעם מתגעגע לשחור לבן, תוכניות של פעם. הקולות האלה של פעם. כן. 1968. מי היה? היה, אתה יודע מה? אני חייבת להגיד לך שאני מעריצה חולה של כמה קריינים ברדיו ובטלוויזיה. קודם כל, את ראומה אלדר, יש לה תאומים 1, 8, 1 ו-10, משהו. אבל הקטע באמת שאני מתקשרת 1, 5, 5 המון זמן, כי זאת אישה עם חוש של זמן, דקה זה דקה אצלה. ושמתי לב שיש המון מתח לפני השעה העגולה. באמת, אני בודקת דברים כאלה. זה הולך ככה. השעה 8, 59. השעה 8, 59. ואז זה מגיע. השעה 9? השעה 9? השעה, מה את שואלת אותי? מה את עם הרון הזה? בשעה 9. אורנה בנאי.